אחד הנושאים החשובים ביותר בלינקדין הוא רשת הקשרים, connections. חשוב מאוד לבנות רשת קשרים איכותית ורלוונטית לתחום העיסוק שלכם, כי בסופו של דבר הם אלה שיהיו קהל היעד העיקרי שיחשף לכל התכנים שתעלו בפרופיל שלכם. הרחבת קשרים ניתן לבצע באמצעות שימוש במספר דרכים. דרך אחת היא הקלדת שם ארגון ולחיצה על המקש People, ואז מתקבלת רשימת האנשים העובדים באותו ארגון. דרך שנייה היא להקליד שם תפקיד, ואז תיפתח רשימת האנשים הנושאים בתפקיד זה. דרך שלישית היא הקלדת שם האדם אליו נרצה לשלוח הצעת חברות. חשוב לציין שבלינקדין נהוג גם לשלוח בקשות חברות, connection, לאנשים שאנחנו לא מכירים, החולקים תחומי עיסוק משותפים איתם. רוב האנשים מאשרים בשמחה בקשות אלו, מאחר וכולם רוצים להרחיב את מעגלי הקשרים העסקיים שלהם.